ועכשיו מצטרף אלינו שר המורשת עמיחי אליהו מעוצמה יהודית. בוקר טוב לך. בוקר טוב, בוקר טוב לצופים בבית. תנסה לעשות לנו קצת סדר, כי נדמה לי שחלקנו קצת מבולבלים ממה שראינו בהפגנה אתמול, והצורך בהפגנה, כי חשבתי שאנחנו כבר אחרי העניין הזה, ואנחנו כבר יושבים בבית הנשיא, ואנחנו מנסים להגיע לאיזה שהם הסכמות והבנות. שמענו את זה גם מראש הממשלה, ואפילו מלווין שהביא את הרפורמה ואמר, יש שם יותר מדי סעיפים שהם אנטי-דמוקרטיים. מה קרה שם אתמול? בשביל מה זה היה? לא, לוין לא אמר שיש סעיפים אנטי דמוקרטיים, הוא אמר שיש סעיפים שעלולים להתפרש בצורה, בצורה לא נכונה, והוא יכול להבין למה מול הסעיפים האלה צריך להגיע להבנות והסכמות. ברור שהרפורמה הזו היא למען הדמוקרטיה, היא בשביל הדמוקרטיה, בשביל שהקול של העם יבוא ויקבל ביטוי במערכת הפוליטית. יש ציבור גדול שמאוד מתוסכל, אפשר לומר, למעלה מ-50% מהציבור מרגישים שהקול שלהם לא מקבל ביטוי, שהם רוצים להוביל כל מיני דברים דרך נבחרי הציבור, והם לא מסוגלים להוביל אותם. עמיחי, כל המשפטנים הזה, בארץ, כל המשפטנים בארץ ובעולם שאומרים שהמהלכים שאתם עושים ברפורמה הזאת היא אנטי-דמוקרטיים, כולם טועים, רק אתם צודקים? גלית, כל המשפטנים בעולם, את חושבת, אפילו יואב אלבשן, שהוא לא מהמחנה הימין, מבין היטב, יובל אלבשן, שהוא לא מהמחנה שלנו, טוען ואומר שצריך להביא את הרפורמה הזו בצורה כזו או אחרת. אומר את זה גם רמון. אומרים את המשפטנים בכירים בעולם שהרפורמה הזו נצרכת, מכיוון שהמערכת המשפטית במדינת ישראל היא לא מאוזנת. ולכן, מכיוון שאנחנו רוצים לנהל שיח שהוא ענייני, ולא להכליל ולומר כל המשפטנים בעולם. אבל השר אליהו, בוא נעשה את זה כל... כאן, יום שישי בבוקר, בוא נזרום איתך. יש כאן מחלוקת, כן. העם קרוע, אתה מבין ורואה ואתה נבחר ציבור, ולכן הלכו להידברות בבית הנשיא, ובעצם ההפגנה אתמול מה נועדה לתת רוח גב להמשך החקיקה, כי קצת יש כאן תחושה שהפגנתם נגד עצמכם, אתם הממשלה. לא, מה זה שונה מההפגנה שהייתה בזמנו באוסלו, כשמחנה השמאל בא לחזק את רבין, בהפגנה שבסופו של דבר לתעמיד בררה כטעות גדולה, אבל מה זה שונה? יש תמיכה, העם רוצה לומר, אנחנו, הקול שלנו לא נשמע. המערכה הציבורית של הממשלה היא צריכה גיבוי, ולכן אנחנו באים להפגין בעד הממשלה, נגד אליטוקרטיה שבאה ולא נותנת ביטוי לעם, ומוחקת את ה... את הרצון של העם בדמוקרטיה. וכשאנחנו עושים, אבל כשאנחנו מסתכלים, עמיחי, כשאנחנו מסתכלים על הסקרים, וגם על המנדט שאתם קיבלתם, המנדט שאתם קיבלתם זה למען הביטחון האישי, שתכף ניגע בזה, הביטחון האישי שלא, שלא קיים פה, על יוקר המחיה. הרפורמה זה משהו שאולי מישהו דיבר עליו באיזשהו ביקור בית. אני לא יודעת על מה אתם מדברים. רוב העם, גם כשבודקים את זה בסקרים, לא פוליטיים, לא מעוניין ברפורמה המשפטית הזאת. לא מעוניין בקרע בעיקר בעם. אני חושב שיואב צודק, הוא לא מעוניין בקרע בעם, זה לא שהוא לא מעוניין ברפורמה. לא בטוח שהוא מבין בדיוק מה המשמעות של הרפורמה. הרפורמה הזו היא באה להחזיר את הביטחון האישי. כשמשפטנים כופים עליך לשלם ביטוח לאומי למחבלים, אז אתה לא יכול להדביר את הטרור. כשמשפטנים כופים עליך איחוד משפחות, אתה לא יכול עם מחבלים מעזה או עם מחבלים מחברון, אתה לא יכול להדביר את הטרור. כשאתה מנסה למנוע גנבות של נשק מצהל, ואתה צריך לטפל במשטרה, ואתה לא יכול לטפל בעזרת נחישות, אז אתה לא יכול להדביר את הטרור. ולכן הרפורמה הזו נצרכת בשביל להחזיר את הביטחון האישי. אנחנו חייבים את הרפורמה הזו. אני מבין היטב, אבל אתה נשמע קצת כמו הנאום אתמול של יריב לוין, שמאשים אחרים, ואני שואל, אתה יודע, אותנו לימדו, אני מניח שאותך עוד לפניי, גם היית קצין בצבא, אז אתה יודע, אתה היית לוחם. לא, לא הייתי קצין. לוחם בצנחנים, אם אני זוכר נכון. אז אתה גם יודע שקודם כל לוקחים אחריות לעצמך ולא לאחרים. את חאן אל-אחמר לא המשפטנים לא מפנים. אתם לא מפנים. ולנהל את המלחמה בפשיעה, לא המשפטנים מונעים מכם. אתם לא מנהלים את הלחימה בפשיעה, ארבעה הרוגים רק אתמול. מה אתה רוצה מבית המשפט?
זה מה שאני בדיוק רוצה. אנחנו לוקחים אחריות, והאחריות שאנחנו לוקחים זה להחזיר לנו את היכולת לבצע את המשימות שאנחנו רוצים לבצע. זה בדיוק האחריות שאנחנו מבקשים. אנחנו מבקשים שאנחנו לא נהיה בובות ששמו אותנו כדי לשחק בדמוקרטיה, אלא באמת השלטון במדינת ישראל יהיה שלטון דמוקרטי. וזה מה שאנחנו מבקשים. אתם רוצים לבחון אותנו? תבחנו אותנו. תנו לנו את הכוח בידיים. תנו לנו את היכולת לקבל את ההחלטות, ולא למשפטנים כאלה ואחרים להחליט בשבילנו מה חוקי ולא חוקי. צריך איזונים, צריך בלמים, צריך את היכולת הזו. כבר 17 שבועות יוצאים לרחובות ואומרים לכם, לא ניתן לכם את הכוח הזה, בגלל שברגע שיהיה לכם את הכוח הזה, לא תהיה פה דמוקרטיה, תהיה פה דיקטטורה, ואז אתם באמת תוכלו לעשות מה שאתם רוצים. אבל זה בדיוק מה שאנחנו טוענים, שכל מי שמדבר על דמוקרטיה, ממונטסקיה וג'ון לוק וכל הפילוסופים של הדמוקרטיה, מדברים על זה שאנחנו נותנים את הכוח לעם להחליט וגם לשלם כשהוא טועה. מה שקורה כאן במדינת ישראל הוא ההפך מדמוקרטיה. שלטון של קבוצה של בודדים, של 15 איש, שלא נבחרו בידי הציבור, שממנים את עצמם, שהם אלה שקובעים מהם הערכים של מדינת ישראל. זו הדרך היחידה של דמוקרטיה. אנחנו עכשיו באים ואומרים, רוצים לייצר איזונים, בואו נייצר את האיזונים האלה. לא יכול להיות הרי שהמערכת המשפטית היא זו שקובעת על הפרקליטות, שזה רשות מבצעת. אנחנו מדברים על הפרדת רשויות הרי, והפרדת רשויות, המשטרה אמורה להתנהל מכוח עצמה, אבל היום המשטרה והפרקליטות ובית המשפט עושים יד אחת. זה בדיוק ההפך של עיקרון הפרדת הרשויות, וזה מה שמביא, אבל זה מה שמביא היום להאזנות הסתר שנמצא אותו משטרה בלי שאף אחד מפקח עליהם. וזה יכולים, מה שמביא לזה שלא בודקים מי החוקרים. מי החוקרים שפשעו ופגעו וחקרו ראש הממשלה כדי להפיל אותו. עצור כן. שנייה, עצור רגע. אתה יודע, מיטב חברה אומרים לי שאתה איש נפלא. באמת. ואני חושב שזה גם עולה, אנחנו מנהלים ורוצים לשמוע לך דברים. אבל שמע, טיפ כאיש מקצוע, זה שתזרוק דברים לאוויר, זה לא לעניין. להגיד שהשופטים ממנים את עצמם, זה פשוט שקר. זה לא נכון. הם בקושי שליש מהוועדה לבחירת שופטים, ואין להם יכול, אפילו אין להם וטו. אז קודם כל זה לא נכון להגיד את זה. להגיד שהחוקרים של ראש הממשלה פשעו וכולי, שמע, אנחנו חיים בדמוקרטיה, אתה לא יכול מצד אחד להגיד, שאני שומע את זה ואני מצטמרר, יכול להיות שהוא יזוכה בבית המשפט. יכול להיות ששם זה ייגמר. נכון להיום הוא נאשם, חשוד בשלושה פשעים, שלוש עבירות חמורות, ואתה לקחת והפכת את החוקרים לפושעים, ואת מי שחשוד בעבירות לזכאי. שמע, אם אנחנו חיים בדמוקרטיה, אנחנו חיים בדמוקרטיה. אם אנחנו לא חיים בדמוקרטיה, אז כל מה שאתה עושה, אתה בדיוק לוקח ומחזק את כל מי שמפגין נגדכם, כי אתה אומר לו, תקשיב, לשם אני לוקח אותך. ואני אומר לך את זה כמי שמקשיב לך, אומר, אני אוהב את הטון, אבל תשמע את המילים. יואב, זה לגיטימי בעיניך לעשות האזנות סתר, שכשהחוקרים שואלים למה נתתם להם לעשות האזנות סתר לבן אדם מסוים, אומרים כי חשדנו אותו בפדופיליה, ולכן נכנסנו לו ולאשתו. הרי אף אחד לא נתן את הדין. אתה רוצה, יואב, שיוכלו להכניס במדינה דמוקרטית רוגלות לאנשים שהם מתנגדי שלטון, ואף אחד לא ייתן על זה את הדין? זה נראה לך לגיטימי, אחי יקר? אני באמת שואל. אני יכול לענות לך היטב על כל הדברים האלה. אני ענה במשפט קצר, אנחנו חייבים לצאת, ואני מבטיח לך שניפגש באופן אישי ונראה שיחה עד שיצא עשן לבן. אבל אני אומר לך רק דבר אחד. רוצה. על כל דבר שהולך על נתניהו, יש אלף על בוזגלו בקצה וכולי. אתם רוצים לשנות מערכת המשפט? תשנו את העומס, תשנו את התורים, תשנו את הפגיעה באזרח הקטן. כל ההליכה שלכם למתנות לעצמכם, ליועצים משפטיים לעצמכם, להכל גורמת למחשבה אצל ציבור גדול, שאתם פוגעים בדמוקרטיה, אבל זה בדיוק הנקודה שבו אני מזמין אותך, ואני חושב שזה מה שעושים בבית הנשיא. בוא תגיד לאנשים שלך לדבר איתי. לא, אבל בוא נעשה רק משהו קטן. אני רק רוצה לומר, אני חושב שמה שאנחנו רוצים כאן, גם אני וגם אני מניח שאנשים מהצד השני, זה להביא לפה למצב מתוקן שהוא לא שייך כרגע לפרסונה כזו או אחרת. הדברים ברורים. המערכת הדמוקרטית חייבת להיות הכי יציבה, בלי קשר לשום אדם שנמצא ברקע. מקבלים, זה מה שאנחנו צריכים להגיע לזה בבית הנשיא. אנחנו חייבים לסיים ומאחלים לך שבת שלום. וכאמור, ההזמנה לפגישה בתוקף. שבת שלום לכם. הפסקה קצרה וכבר חוזרים.